שמי שמוליק שלג, בן 42. אני נשוי ואב לשתי בנות. אני נולדתי וגדלתי כאן במקום הזה, שייך מוניס. והיום זה יום האחרון. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעזוב. 42 שנה שאני מתגורר כאן, ו-60 וכמעט 7 שנים שאימא שלי ואבא שלי צריכים לעזוב כאן. סבא שלי כבר עזב, סבא שלי עלה לכאן בשלהי 48, בתחילת 1949. אז קודם כל אנחנו מפונים לטובת אוניברסיטת תל אביב. מצד אחד זה נשמע נורא נכון וצודק, ומצד אחד, כלומר, לטובת ההשכלה, לטובת הפריחה האקדמית, הרי האוניברסיטה בעצם קמה על הכפר הזה, כולה, מתחילתה ועד סופה, אין פה מקום שלא היה שייך מוניס. וזה מצחיק, כי היום כשאני הולך ברחבי הקמפוס, אז אתה זוכר מה היה במקום הבניין הזה ומה היה במקום הבניין ההוא. שהכל בעצם היה, אלה היו הרחובות של הילדות שלנו, של אותם ילדים שגדלנו כאן. העניין הכלכלי פה הפך להיות הסיבה העיקרית, ואנחנו מתפנים לטובת אותם מעונות שאמורים לקום כאן, לטובת הרווחים של שיכון ובינוי. בימים האחרונים זה ממש הולך והופך בולט לפחות בעיניי, ממש. כלומר, אתה יכול להרגיש את התחושה האיומה הזאת, שאיך שלא מסתכלים על זה, זה איזושהי רשות או גוף או אידיאולוגיה מסוימת שמביאה אותך או שמגרשת אותך וגורמת לך לצאת מהמקום שבו אתה נטוע. תמיד ראיתי איזשהו דמיון, תמיד ראיתי איזשהו קו דמיון, ותמיד אמרתי לעצמי, וואו, כאילו, אני לא יודעת כמה אנשים מבינים כמה זה קשה להיות במצב הזה, ולחשוב על אותם אנשים מעבר לכל האידיאולוגיות, התורות, כל המלל האינסופי הזה. פשוט אנשים שגרים במקום מסוים, ובסך הכל רוצים לחיות את החיים שלהם, ונאלצים פשוט לעזוב, לצאת, להיות מסולקים. אין דרך אחרת לקרוא לזה. אבל לפי מה שאני יודע, דווקא האנשים שגרו כאן, הפלסטינאים שגרו כאן, הם לא היו מתנגדים ליישוב היהודי, הם לא היו מתנגדים. בגלל המיקום האסטרטגי של הכפר הזה, היה חשש שיסתננו לכאן כל מיני גורמים עוינים, מכל מיני ארגונים שרצו לפגוע ביהודים, וכדי להוריד את החשש הזה, הם בין היתר התבקשו פשוט לעזוב, ושיוכלו לחזור אחר כך. זאת אומרת, צאו כדי שלא יכנסו לכאן כל מיני פורעים. זה חיים שהיו, ונתלשו ונעקרו, ואיך שלא תקרא לזה, זה נורא. ומבחינה, אם אני צריך להזדהות איתם, תראה, אנחנו כאן שלושה דורות שנולדנו כאן, כשסבא שלי עלה, ואני מרגיש, אני מרגיש כאילו כל כך רע, אני לא יכול, זאת אומרת, לא חשבתי שזה יגיע לידי זה, ואני עדיין לא יכול להסביר לעצמי בדיוק את התחושה. למעט העובדה שהיא פשוט קשה בצורה של בלתי תאמן. אני לא יודעת כמה זה באמת עוזר, אבל קיבלנו איזשהו פיצוי כספי. אני לא יודע מה הפלסטינאים קיבלו. זאת אומרת, אף שזה לא העניין הכספי או לא העניין הפיצוי, זה העניין של, אתה יודע, לבוא ולומר, אוקיי, קרה, מצטערים, מבינים, מנסים איכשהו לעזור, לתמוך, אני לא יודע, מה, משהו, כאילו אי אפשר פשוט להתעלם מדברים כאלה, אי אפשר, זה משהו שקרה, ואתה יודע, זה נורא קל לתת את זה ככה, וזה נורא קל לומר, זה בגלל אותו, הן צורך בהקמת מדינה חדשה, והן צורך בהקמת מעונות סטודנטים חדשים, בסדר, אוקיי, צריך את זה, אבל צריך גם לומר איזה משהו, צריך זאת אומרת שזה יהיה ברור,